שלום וברוכים הבאים. לי קוראים דוקטור נדב אלמוג, ואני שמח לארח את אופיר בשרשרת סיפור בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. המפגש שלנו היום מתכוון לעסוק כשפנטזיה פוגשת את מדעי הרוח. הייתי רוצה להציג את המרואיינת המכובדת שלי. אופיר פורמן, היא מחברת סדרת נפילת המסדר, הכוללת את המושכת בחוטים, בצל הלהבה, ועוד אי אלו ספרים נלווים, נכון? אבל כשהיא לא כותבת, היא סטודנטית לתואר שני בספרות השוואתית באוניברסיטה העברית, והממשק בין כתיבת הפנטזיה והמחקר האקדמי מייצר אצלה כל פעם תובנות ויצירות מפתיעות. אז שלום אופיר. שלום נדב, מה שלומך? בסדר גמור, אני מאוד שמח שיוצא לנו לשוחח סוף סוף, ויוצא לי אה, לשאול אותך כל מיני שאלות שכבר רציתי לשאול מזמן. לטובת אלה שלא מכירים את מסדר הנפילים ואת סדרת נפילת המסדר, האם תוכלי להקריא לנו איזה קטע קצר טעימה? בשמחה. אז בעצם הספר השני בסדרה בצל הלהבה יצא לפני בערך שנה, וממש עכשיו, כמו שאמרת, הוצאנו גם ספרון קטן נלווה נוסף. אני מאוד אוהבת להוסיף ספרונים בין הספרים בזמן שהקוראים שלי ממתינים לספר הבא. אז למען האמת, בספר השני יש הרבה יותר עיסוק בספרות, גם בתוך הספר עצמו. הדמויות עצמן אוהבות לקרוא ומדברות על זה. ויש קטע שאחד הגיבורים מסביר לאחותו למה הוא חושב שלקרוא סיפורים ישנים יכול לעזור להם להבין מה לעשות הלאה במשימה הגדולה שיש להם. אז יש קטע שהוא ממש, הוא מספר לה שהוא קרא אפוסים, שזה שם של סוג של סיפורי מלחמה, והוא מסביר לה, האפוס הזה נכתב במאה השישית לספירה האנושית, מאות שנים לפני שעברנו לעולם הזה. זה סוג של היסטוריה אלטרנטיבית בסדרה. התחלתי לחפש ספרים כאלה לאחרונה, והיא קצת לא מבינה מה הוא רוצה ממנה, ואז היא עושה לו, אוקיי, אז זה אפוס של דרואידים כמונו או אפוס אנושי? אז הוא משתער רגע והוא אומר לה, זה אפוס נפילי, זה אפוס של דרואידים על המסדר, הרבה לפני שהתנתקנו מהם. זה כבר האפוס השלישי שקראתי, כל אחד מתקופה מעט שונה. אני מאמין שבכל סיפור עם אפשר למצוא גרעין של אמת, וזו תהיה הדרך הטובה ביותר לאסוף מידע על המסדר. הוא בעצם משתמש בסיפורים מתוך העולם שלהם, בשביל להשיג עוד מידע על הסוגיה הגדולה שעומדת בפניהם. אז זה ככה, איזה קטע שכתבתי, וגם כשכתבתי אותו ידעתי שאני כנראה הולכת להוציא ספרון עם אפוסים, ידעתי שזו תהיה האופציה שאני אתן לקוראים שלי לבחור. ובאמת אחד האפוסים, האפוס הראשון שמוזכר כאן, זה ממש האפוס שהוא אחר כך מדבר איתה עליו, והוא מספר לה מה הוא קורא מתוכו. אז זה ככה נקודה מגניבה של השקה בין שני מהמם. העולמות. שיר הקדרה הגולשת. כן, בהחלט. זה סיפור, זה שיר שנכתב על איך שני נפילים עוזרים לקבוצה, ליישוב של דרואידים שמתפלל שיבואו לעזור להם כשמתפרץ עליהם הר געש, והם מצילים אותם. זה פעם ראשונה בעצם שנפילי האש שלנו, שהם דמויות שכאילו ברחו משאר המסדר לפני הרבה מאוד שנים, מבינים שפעם הם באמת עבדו ביחד ובאמת צריך אותם. אז ככה באמצעות הספרות הם לומדים מה המשמעות של התפקיד האמיתי שלהם. אוקיי. אמ, אז מה הקטע? מה הקטע של האפוסים? לא, מה... הקראת? כן, כאילו, הקראתי קצת מתוך הקטע הזה, ולדוגמה, אחר כך הוא ממש מספר לה על הסיפור הספציפי הזה, והיא שואלת אותו, אוקיי, אז גילית משהו? רסיסים של מידע. אליון משך לידיו פנקס קטן שנדחק בין ירחו לספה. בואי נראה. קודם כל, כשנפילים מתגלים לדרואידים, זה תמיד כי קרה משהו רע, ובדרך כלל אחרי שהתפללו לעזרה שלהם. הם לא מופיעים סתם ככה או מהלכים בקרב הדרואידים. זה כנראה מעיד על כך שהמסדר תמיד פעל במחתרת ולא שאף לשלוט בגזע הדרואידי או משהו כזה. הדרואידים גם לא מבחינים בין נפילים ושליטים. איך אפשר לא להבחין ביניהם? ואז הם ביחד מדברים והם ביחד מצליחים להבין מתוך הסיפור מה הם אמורים להבין בעצם על מי שהם בעיני הקהל הרחב יותר סביבם. אוקיי. מעניין. עכשיו,
אני מחזיק בידיי וגם קראתי לא מעט מהדברים שכתבת, ולמשל הספרון הנלווה של בעקבות נפילים, התפתחות האפוס הנפילי בספרות הרונמרית. מהמם. קראתי את זה נכון? כן. הבנתי. אז מאיפה בעצם מגיע כל הרקע הזה והשימוש במונחים, הספרות הרונמרית, שמקנה לזה בעצם כל כך הרבה תחושה ריאליסטית? אמ, אז הסריטה הכי גדולה שלי עם הסדרה הזו זה שהיא למעשה היסטוריה אלטרנטיבית. כלומר, היא מדברת על תת אוכלוסייה אנושית שבורחת בתחילת המאה ה-16 מהעולם שלנו לעולם מקביל, ובעצם ממשיכה להתפתח שם. ובגלל אני התואר שלי הוא בספרות השוואתית, אבל התואר הראשון שלי היה בלימודים קלאסיים, שזה תואר מאוד היסטורי ומאוד מדוקדק, אז יש לי את החיידק של לנסות לדייק כל דבר שיראה כאילו לצורך העניין שמות שאני בוחרת, אז זה תמיד, כאילו שמות לדמויות, זה תמיד שמות שבאמת היו קיימים, או מילים שדומות למילים בשפות שהיו קיימות לפני המעבר כאילו לעולם המקביל, ככה שזה תמיד יצא הגיוני, כי לצורך העניין רונמרית מגיע מהמילה רונה, שזה כאילו רונות, סמלים, אנגלו-סקסים, מהאזורים הרלוונטיים לתרבויות שלנו, שזה גם כן אומר סוד, וזו שפה סודית של דרואידים שמגיעים ממערב אירופה, אז המילה רונמרית בעצם ממש מגיעה משם, וגם ניצלתי את ההזדמנות של הספרון, יש בו כאילו גם סיפורים שכתבתי, תרגמתי מרונמרית לעברית, כתבתי אותם, עם ניתוחים ספרותיים והיסטוריים, אז זה גם הזדמנות שלי להכניס הרבה פאנפקט על התהליך עבודה שלי בעצם. מה זה רונמרית, מאיפה היא הגיעה, מתי התפתחה, שלבים שונים של ההתפתחות שלה, לדוגמה. ובגלל שאת שאר החיים שלי אני חיה באקדמיה למעשה, כאילו את רוב שעות היום אני מקדישה בלקרוא מאמרים ולכתוב עבודות, לכתוב ניתוחים, אני עכשיו כותבת את התזה שלי. אז מאוד היה חשוב לי, בטח במשהו שהוא כזה כאילו פסאודו-אקדמי, להשתמש במינוחים הדומים, בניסוחים הדומים, וכאילו תמיד להיות שם, לפלרטט עם האמת. סוג של... מהמם. אני תוהה מה גרם לך, כמובן שאני אשמח לדעת גם הרבה על הספרים עצמם, המושכת בחוטים ובצל הלהבה, בצל הלהבה, אבל מה גרם לך ליצור את הספר הקודם, ספרון נלווה קודם, שבעצם השלים פערים בין הספר הראשון לספר השני, ועכשיו את הספר הזה, למה בעצם? אז אני אגיד שהסדרה עצמה היא סדרה של ספרית בגרות, שמתחילה עם דור מסוים, כאילו בגיל 11, ובעצם מתקדמים הלאה עם 8 דמויות ראשיות, יש שפע של מתבגרים להתמודד איתם, ובעצם הוצאתי לאור את הספר הראשון כשהייתי בת 16, בכיתה י"א, והוצאתי אותו מחדש 8 שנים אחר כך, כלומר ממש כתבתי אותו כמעט מאפס. מן הסתם השלד דומה, אותם אירועים חשובים שקורים, אבל ממש בנינו מחדש את העולם, את הדמויות, את העלילה, בעצם הוצאתי אותו לאור מחדש. ונוצר מצב שכשהוצאתי את הראשון, אז הרבה אנשים חיכו הרבה זמן לשני, עוד מלפני 8 שנים, ואז פתאום אני מוציאה שוב את הראשון, וקצת כזה היו הרבה בדיחות כזה של, אבל הפעם באמת הוציאתם המשך, כל מיני כאלה, וראינו שלוקח זמן לכתוב, כי בסוף אני גם לכתוב ספר לוקח לי בערך 3-4 חודשים, זה לא סוף העולם, לערוך אותו לוקח לנו טיפה יותר, כי גם אני וגם העורכת שלי וגם דוקטור פנטזיה שעזר לנו לא מעט בדרך, כולנו מאוד משוגעים וכל פרט קטן צריך להיות מדויק, אז ידעתי שאני לא אצליח להוציא בשנה שאחרי את הספר השני, והחלטתי שאני מעדיפה לתת טעימה, בעצם הספרון הקודם, האסופה הקודמת שהוצאנו, נקראת שחרור הכוחות, היא הייתה אמורה להיות חלק מהפרק הראשון, היה לנו 2 גרסאות לפרק הראשון של הספר השני, והחלטנו להוריד את שתיהן, ואז אמרתי, טוב, אז יש לי את התוכן הזה, אני יכולה לתת אותו לקוראים. אז זה היה סוג של כזה רגל בדלת של להראות שבאמת יש המשך, שאנחנו ממש לא עוצרים שם,
מהמם. באמת הרבה מאוד קוראים מאוד נהנו מזה לקראת הספר השני. אבל כשעבדתי על הספר השני אז התחלתי לחשוב על האם כדאי לעשות עוד ספרון או טעימה או משהו כזה בין הספרים הבאים, ונכנס לי הג'וק ממש בדרך לאוניברסיטה באוטובוסים, הייתי יושבת מדברת על זה עם חברות. נכנס לי הג'וק של לעשות איזה משהו, בגלל שבספר השני יש באמת יותר דיבור על ספרות עתיקה, לא בהכרח ממש עתיקה, ספרות רנסנסית יותר, ספרות ימי הביניים. כן, אצלי זה לא עתיק, אצלי זה די ספרות מאוחרת ביום יום הרגיל שלי. והחלטתי שאני כן רוצה להביא איזה משהו אקסטרה, כי יש לי את המידע, את הידע, את הכלים, לתת משהו אקסטרה גם על ספרות כזו. אז בעצם נתתי לקוראים שלי, יש לי קבוצה שקטה, רק של הקוראים הכי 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 אדוקים, ועשינו שם הצבעה, מה הם מעדיפים לקבל. יש רומנסות, רומנסה זה כזה סיפורים יותר, גם רומנטיקה, אבל לא רק, בגידות, כל מיני תככים וכאלה, תככים ומזימות, או לקבל אפוסים, שזה שירי מלחמה, ועשינו הצבעה, זה כאילו שני סוגים של סיפורים שממש אוהבים אותם בספר השני, והם בחרו אפוסים, אז ישבתי לכתוב 3 אפוסים. כלומר, מתוך רומנסות צרפתיות כאלה. אז יש רומנסה אחת שאחת הדמויות ממש אוהבת, שכאילו היא מאוד אוהבת לקרוא רומנסות, ואליון שהוא אחד הגיבורים של הספר השני, אז הוא ממש אוהב לקרוא אפוסים, זה קצת כזה בנים בנות כשהם בני 12, ויש לה רומנסה אחת שהיא מאוד מאוד אוהבת, וזה הספר אהוב עליה, והיא קוראת את זה בלופים וזה, ויש לה כזה את כל האוזני חמור על הספר, הספר שלה נורא מוכה, אז הצעתי לכתוב אותה. כאילו להביא לקוראים את הרומנסה שהיא אוהבת, והם בחרו והאפוס לקח. כן, בהתחלה הקרב היה צמוד, ואז ממש ניצחון חד משמעי לאפוסים בסוף. אוקיי. אני תוהה, אמ, מצד אחד, העולם המורחב הזה, עם המיתולוגיה והפולקלור שפיתחת לו וכאלה, זה מאוד מזכיר טולקין. מצד שני, הספרונים הנלווים מזכיר רולינג, עם הספרונים הנלווים לסרטי הארי פוטר, לספרי הארי פוטר. משהו מזה עבר לך בראש, או שזה אני חושבת מקרה שהרבה יותר לחלוטין? רולינג, גם בחוויה האישית שלי, גם בסגנון של הסדרה. אבל כן, בוודאי, אני מהאנשים שקראו את קווידיץ' בראי הדורות בלופים, בצעירותי, אין שום ספק. אבל אני כן חושבת שמבחינת התוכן, אז לקחתי את זה למקום מאוד אחר. כאילו נכון, גם בבידל הפייטן יש סיפורים, ויש קטעי ניתוח שכאילו דמבלדור כותב. כן, אה, אני עדיין מרגישה שלקחתי את זה מאוד למקום שלי. כאילו, קוראים שלי ללא צוחקים ספק. שזה התזה השנייה שלי. למרות שזה יותר, זה בנפח של עבודה סמינריונית, זה לא בנפח של תזה. זה- כן. אז רציתי לשאול באמת, אם מדברים על נפח של תזה, נפח של עבודה סמינריונית, כמה אה, כתיבת הפנטזיה, ונקרא לזה השאיפות האקדמיות שלך, אם יש לך שאיפות אקדמיות, כרוכים זה בזה. אז אני ממש מסתכלת עליהם כשני צדדים נפרדים בקריירה שלי, למרות שהם שניהם ספרים, כן? כאילו ספרות היא כל מה שאני עושה, אני כן מסתכלת על זה כעל שני צדדים נפרדים, גם אם זה אותו מטבע. בסופו של דבר, אני מסיימת בחודשים הקרובים, בחודשיים הקרובים, את התואר השני שלי, ואני אמורה להתחיל ישר את הדוקטורט. אני בהחלט כן משקיעה המון אנרגיות בחיי האקדמיים, אנחנו נראה לאן זה יוביל אותי בהמשך, אבל כרגע זה העבודה שלי, ככה אני מתייחס לזה בתור עבודת היום שלי. והכתיבה, גם כתיבת פנטזיה לא נתפסת בצורה מאוד רצינית באקדמיה. אני לא חושבת שיש דרך לחמוק מזה, שאני יודעת שיש אנשים שמרימים גם על זה גבה. ואני כן חושבת שזה עוזר לי, כאילו כל דבר שאתה לומד עוזר לך לכתוב. לא משנה מאיזה תחום אתה מגיע, אבל אני בטח לא חושבת שצריך דוקטורט בספרות כדי לכתוב סדרת פנטזיה, אני אגיד את זה ככה. אז אני כן מהמם. מאוד שומרת על החלקים האלה בחיים, לרוב די נפרדים, כשבעקבות נפילים הוא איזה תוצר ביניים שפוגש אותנו בתוך הדבר הזה, וגם כתבתי לאחרונה כזה פסקת דעה,
כזה, מאמר דעה במאלה, על שילוב של ספרות פנטזיה בקאנון הישראלי. אז זה ככה שני פרויקטים ספציפיים שכן פגשו אותי גם וגם, אבל אהה, אני בדרך כלל שומרת עליהם נפרד. אוקיי. אמ, אמ, האם היית אומר, כאילו ברור שזה לא הכרחי, אבל האם היית אומרת שהכשרה במדעי הרוח, אם זה בספרות, היסטוריה, תחומים אחרים, אה, משפרת ספציפית כתיבת פנטזיה? ואם כן, איך? כמובן שלא חייב להגיד שכן. אני חושבת שכל דבר שמישהו עושה יכול לעזור לו בכתיבה בהכרח, כאילו אנחנו אנשים שמורכבים מכל מה שאנחנו, בהחלט לי מאוד עזר, גם הרקע הטיפה יותר היסטורי שלי, מן הסתם מאוד פוגש אותי בפרויקט הזה של מסדר הנפילים, בגלל שזה היסטוריה אלטרנטיבית, אבל גם פשוט להכיר ספרים ולקרוא ספרות ולהכיר מודלים שונים של אומנות, גם מתקופות שונות, בהחלט מאוד עיצב את האופן שבו אני כותבת ויוצרת פנטזיה, ואני בהחלט גם תמיד ממליצה, כאילו אם מדברים איתי על זה, אז אני בהחלט ממליצה לכל מי שרוצה לכתוב, במיוחד דברים שהם לא בדיוק בתקופתנו, כאילו גם פנטזיה אורבנית, יש בה הרבה פעמים אלמנטים טיפה יותר ישנים, אבל בטח פנטזיה שהיא יותר לכיוונים האפיים, שיש בהם אלמנטים של עולמות ישנים יותר, של תקופות ישנות יותר. בכך אני חושבת שצריך לקרוא את הספרות של התקופה הזו, או לנסות להכיר אותה. אה, כלומר, ללכת לנסות לקרוא את המקורות שמהם ספרות פנטזיה אפית הושפעה, ולא בהכרח להיות מושפעים מספרות פנטזיה אפית והלאה. אני חושבת שבהכרח כל מי שכותב נגיד ספרות פנטזיה מושפע מטולקין, כאילו אי אפשר לברוח מטולקין, אבל אם גם קראת את האודיסאה או את האיליאדה, ולא רק את טולקין, אז אני חושבת שזה כן מעשיר יותר את האופן שבו אתה תופס את הג'אנר שאתה כותב בתוכו. כאילו להכיר באמת את המקורות הספרותיים, זה משהו שאני מאוד ממליצה עליו. זה כן לא דבר שבהכרח זמין ונוח להרבה אנשים. אבל אני כן מרגישה שזה שאני קראתי את האיליאדה ביוונית, אז זה כן משנה את האופן שבו אני תופסת תרבויות עתיקות. כן, ויפה להשחיל את המגניב הזה שאת קראת את זה ביוונית. בסדר, מה לעשות? מה אני עושה בחיי אם לא נאבקת במשפטים בלטינית? זה נשמע כמו קורה. אוי אוי אוי. אוקיי, אז לפי מה שאת אומרת, עם אפוסים וזה, היית מגדירה את נפילת המסדר כפנטזיה אפית? זו שאלה ממש מורכבת, כי היא, כאילו, בעיקרון אפוס חייב לעסוק במלחמות. זה ממש בדרך כלל הנושא של אפוסים, או בלוחמים, או כאילו בכל יצירה אפית אמורה להיות מלחמה, וזה סיפור שהוא יותר סיפור התבגרות. אז למרות שהסטינג הוא מאוד אפי, הם עצמם כזה נפילים, חצי אלוהים, כאילו דמי גודס, כאילו. הסביבה היא מאוד אפית, העולם בנוי בצורה מאוד אפית, אבל התוכן הוא יותר רומנסה מאשר אפוס, אל תגלו לעליון, אבל לדעתי, אני לא מנסה להיות בדיוק פנטזיה אפית, אני נותנת לו להיות במקום האפור, קצת בכוונה. מהמם. הבנתי. ושאלה נוספת שרציתי לשאול, האם את לא חוששת להתמחות, תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, במדעי הרוח בימינו? אני מניח שמה תעשי עם זה, זה אחת השאלות היותר נפוצות שאת נתקלת בהן. בדרך כלל הבדיחה על מה עושים תואר ראשון בספרות זה תואר שני, כן. ואז אני אומרת, אוקיי, נו, לא עושים תואר שני, תואר שלישי. כדי שאם מישהו לפחות ישאל את אמא שלי מה הבת שלה עושה, אז היא תוכל להגיד, הבת שלי היא דוקטור, ולקוות שלא ישאלו למה. כן. אה, כן, אני חושבת שכל דור צריך את המשוגע לדבר. אני לא חושבת שכולם צריכים לעשות תואר במדעי הרוח, אני חושבת שמי שזה ממש מעניין אותו ויכול להשקיע את הזמן, אז שלא יהסס ויעשה את זה. אני חושבת שאנחנו לומדים מהכל, וגם במדעי הרוח, גם אם לא מתכננים ללכת, לא צריך תואר בספרות כדי להיות סופרת, אז בהתאמה, אם אתם מעוניינים בתואר בספרות או בכלל במדעי הרוח, ואתם יכולים להרשות את זה לעצמכם, גם אם אתם לא יודעים בדיוק במה תעבדו כשתהיו גדולים, אז כן הייתי הולכת על זה, זה מביא כלים
באמת משמעותיים למי שאתה, גם כבן אדם, גם כאדם בחברה, לדעתי. ועם זאת, אני חושבת שאני פשוט מהמשוגעים לדבר. אם בכל דור מישהו צריך להתנדב עדיין לאהוב ספרות, אז אני מרגישה שאני שם. כאילו, כששואלים אותי למה אני עושה עוד תארים, אז התשובה שלי היא שפשוט מה שבאמת מעניין אותי בחיים זה מחקר ספרות, ואין עוד מקומות לעסוק בהם במחקר ספרות, חוץ מבאקדמיה. אני תוהה, כמובן שבספרות, סבבה, אבל האם לדעתך באופן כללי יש למדעי הרוח תפקיד בימינו ובעתיד, בינה מלאכותית וכן הלאה? אה, האם אז עדיין צריך אותם? אני ממש חושבת שצריך יותר מתמיד, סוג של. אה, מסתכלים כזה, קצת יצאנו גם כשדיברנו על זה לפני, אז לקרוא לזה כזה עידן המידע, נכון? אז אני לא חושבת שאנחנו חיים יותר בעידן המידע. אני ממש חושבת שאנחנו חיים בעידן הנרטיבי בימינו. היום עובדות כבר לא מעניינות אנשים, זה כבר לא משנה מה נכון ומה לא נכון. אנשים לא מאמינים לאמת, אנשים מאמינים לסיפור שנשמע להם הגיוני. ובעולם שבו סיפורים הם מה שקובעים את המציאות, אני באמת לא משוכנעת למה אנשים חושבים שספרות זה לא תואר רלוונטי. כאילו, ממש כל המציאות שלנו בנויה רק מסיפורים. זה כל מה שאנחנו עושים. אז תמיד שיש לי חבר מאוד טוב שעושה גם תואר במדעי המדינה, והוא עכשיו המשיך במסלול של מדעי המדינה, והוא מסתכל על זה מהצד של סיפורים. כי אופן שבו הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, מבנים את איך שאנחנו תופסים פוליטיקה ומציאות, שזה מעניין בטירוף. אני אישית בדרך כלל מסתכלת מהכיוון של מגדר וקצת תפיסות לאומיות, כשאני מתעסקת בסיפורים שלי. ושוב, אני מתעסקת בסיפורים מאוד ישנים, אבל לא כי אני לא חושבת שזה משליך על היום, אם זה, אם זה ברור. אז אני לגמרי חושבת שבמהות מדעי הרוח רלוונטיים אפילו יותר מאי פעם. בטח בעולם שבו יש GPT וכל הדברים האלה וכל הצ'אטים וכל ה-AI שקצת שם בסימן שאלה מקצועות ריאליים יותר, דווקא אז אני חושבת שצריך את האומן. אוקיי, איך? במקום שבו כלים טכנולוגיים הם יותר נגישים, אתה צריך לזכור את הלמה שלך לדעתי. כלומר, אם נגיד אנשים נורא מפחדים מזה ש-AI יתחיל לכתוב ספרים, כי יש אנשים שכותבים ב-AI, כן. ומה זה יעשה לעולם הספרות וכדומה, בסוף אם אנחנו לא נדע לכתוב ולאהוב ספרות, אנחנו לא נוכל להשתמש באמת בכלי הזה. כלומר, זה עוד כלי. צריך לדעת איך להשתמש בו, צריך להשתמש בו בצורה נכונה, ועם זאת, אם אין לך את הצד ההומני שלך, זה לא תהיה אומנות באמת. כאילו רק אם שני הדברים ייפגשו באמצע. אתה מבין? אוקיי, אבל נגיד, אם אנחנו מסתכלים על האנשים הגדולים בספרות הפנטזיה, במידה מסוימת גם מדע בדיוני, אז טולקין היה כמובן אקדמאי, סי.אס. לואיס היה כמובן אקדמאי, אסימוב במדע הבדיוני היה כמובן אקדמאי, ג'יי קיי רולינג, לא אקדמאית שהרחיקה לכת, אבל עדיין עשתה את הלימודים האקדמיים שלה, והכתיבה שלה מושפעת מהלימודים, ואני יכול כאילו להמשיך ולהראות כאילו שהשמות הגדולים בפנטזיה ובמדע הבדיוני, הם בדרך כלל מגיעים עם איזשהו רקע אקדמי, ואז מצד שני, יש לך ספרות כיום, שנוצרת באמצעות בינה מלאכותית. אז כאילו, זאת אומרת, זה פחות ספרות. אני חושבת שספרות שנוצרת בעזרת בינה מלאכותית היא פחות טובה. כלומר, אם היא לא עוברת באמת עוד ידיים של בן אדם בדרך, אז היא פשוט פחות טובה. זה לא אומר שבינה מלאכותית היא לא כלי שאנחנו יכולים להשתמש בו, כן? כאילו, לי יצא, נגיד, כשאני כותבת עכשיו את הספר השלישי, אז יצא להתייעץ איתו על תאריכים וכל מיני דברים כאלה, של דברים של פעם, והוא הסיב את תשומת ליבי לזה ששיטת הספירה של שנים השתנתה במאה ה-18. כלומר, תחילת שנה עברה ממרץ לינואר. שזה משהו שגם גם אם אני יודעת אותו, איפשהו שם בתוך הראש, אני ידעתי את זה גם קודם, אני לא חשבתי על זה בעצמי. ואז כשדיברתי איתו על איזה תאריך במאה ה-15, אז הוא בא ואומר לי, רגע, אבל את מתכוונת 48 או 49? כאילו,
שימי לב כן, שזה בשנים הבעייתיות, כאילו מהבחינה, בחודשים בעייתיים מהבחינה הזו. ואמרתי, וואו, מגניב, והכנסתי על זה בדיחה בתוך הספר. כן. כאילו, שזה משהו של, אם לא היה לי את הבינה להתייעץ איתה, אז לא הייתי זוכרת את זה באופן אקטיבי. בסוף, יש גבול גם כמה אתה יכול לזכור את המידע כשאתה יוצר, גם דברים שנפרדים ממה שאתה לומד. אז אני חושבת שבינה היא לגמרי יכולה להיות כלי, כל אתה יודע איך להשתמש בה. ובהקשר הזה, זה שאני אישית גם חוקרת הרבה, גם ב-48-49 שם, 1348-49, למען הסר ספק. בהקשר של המגפה השחורה, זה באמת התחום שאני מתעסקת בו הרבה ביומיום שלי, ואז זה פגש אותי כשכתבתי את הקטע הזה בספר, אז כן, ברור שהידע האקדמי שלי הוא זה ששינה, למרות שהבינה המלאכותית היא זו שהסבה את תשומת ליבי לאירוע הזה. אהה, אז בסוף, זה שאנשים יכתבו ספרים עם AI, לא אומר שהם יכתבו ספרים טוב. כאילו, אני חושבת כן, שעדיין כדי לכתוב ספרים טוב, אתה צריך גם קצת כישרון, לפחות קצת, כן. וגם את הקרקע הזו. אני רואה לגמרי את הקשר ללמה אנשים שמגיעים מהאקדמיה יותר משקיעים, לצורך העניין, כי ספרים יותר מורכבים וכדומה. אה, כאילו, זה לא הגיוני לי, נגיד זה ככה. מהמם. אני אגיד אה, שפגשתי מאמרים של סי.אס לואיס בטבע, ואז הייתי כזה, רגע, אני מכירה את השם שלו. כן. לקחתי כמה דקות להתאושש. אמ, יש נגיד סופרת מדע בדיוני, לא מדע בדיוני, פנטזיה בשם קסנדרה קלר, שלה יש נפילים משלה, וגם היא כל הזמן עושה רפרנסים ליצירות ספרותיות ותיקות, גן העדן האבוד, מילטון וכן הלאה. ואחד מהדברים שנאמרו לגבי היצירה שלה זה שהיא נותנת לקוראים וקוראות צעירים צוהר ל... לעולם האמיתי, לחומרים נקרא לזה יותר ישנים, יותר מקוריים. את חושבת שזה גם משהו שהספרים שלך עושים, או היית רוצה שהם יעשו? קודם כל אני מאוד מקווה שכבר השיח שהוא מאוד משמעותי בספר השני על הרומנסות והאפוסים פתח טיפה לפחות לחלק מהאנשים את הסימן שאלה של מה זה בעצם אומר ואיזה סוגים של יצירות כאלה יש. אני גם חושבת שכאילו לצורך העניין הסופת אפוסים זה בדיוק סוג של מה שאני מנסה לעשות. כאילו בסוף יש כאן סיפורים חדשים לגמרי שהם לא שלנו ואני עדיין כאילו מזכירה כאן כאילו גם יצירות, גם אפוסים קיימים, גם כל מיני זרמים היסטוריים, תצורות היסטוריות. האם זה יגרום להם ללכת לקרוא את שירת רולן כחלק ממקורות ההשפעה של הדבר הזה? אני לא בטוחה שהם ירוצו ישר לקרוא את שירת רולן, אבל יכול להיות שכשהם יפגשו את שירת רולן הם ידעו להגיד, רגע, אני כבר מכיר את זה. אני כן, ראיתי את זה איפשהו, בעצם. כן. אני כל אה, הזמן מנסה להראות את העותק שלי, אבל אני לא מצליח בגלל הרקע שלי. אוקיי, וגם זמננו בהמשך של הסדרה אני מבטיחה שיהיו עוד רפרנסים ובדיחות של לימודים קלאסיים. מבטיחה, עליי. מתוכנן מעולה. מראש. אמ, אין לנו עוד המון זמן, אבל כן הייתי רוצה לשאול שאלה, אה, כאילו, אני עשיתי את הבחירה שלי, obviously, אני דוקטור לספרות אנגלית. את גם כן עושה תואר שני ובקרוב תואר שלישי בספרות השוואתית, כן? כללית והשוואתית. כן, כללית והשוואתית. זה השם. מה המסר שלך למי שנמצאות ונמצאים בפרשת דרכים, ושוקלים האם לעשות את הצעד הזה ולהיכנס למדעי הרוח או לא? אז אני אגיד בכללי שאני חושבת שלא צריך לעשות תואר אם זה לא מתוך מקום שלם עם עצמך. זה העמדה שלי, אני לא דוחפת נגיד את החיות שלי לעשות תואר בכוח או דברים כאלה. אני בעד שתעצרו ותקשיבו לעצמכם, ואם יש משהו ספציפי שאתם רוצים ללמוד ואתם יכולים ללמוד, אז תעשו את זה, ואל תהססו ותיקחו את ההימור, תהיו הכי טובים במה שאתם הכי טובים בו, ותשקיעו בזה, ועם זאת, לא בכוח. גם אל תעשו תואר ריאלי בכוח רק כדי שיהיה לכם תואר. יש עוד דרכים אחרות לחיות את החיים. ולא לחכות לפנסיה.
תלכו לאקדמיה אם אתם רוצים להיות באקדמיה. גם ל4 שנים. אבל אם אתם, זה לא מה שמעניין אתכם, בסדר כוח. זה עמדתי. מגניב. אופיר, תודה רבה רבה, אני מרגיש שהייתי יכול לנהל איתך את השיחה הזאת עוד שעות, ואולי אחרי שנרד מהשידור אז גם נשמח נמשיך עוד. להמשיך את השיחה הזאת עוד שעות. אה, אני אישית מאוד נהנה מסדרת נפילת המסדר, ומאוד נהנה ומעריך את התוספת הזאת של התפתחות האפוס הנפילי בספרות הרונמרית. אז תודה רבה על זה. תודה לך, נדב. ושיהיה להתראות בינתיים, וסוף שבוע נעים לצופים שבבית. טוב, שבוע נעים.